אבל הנה, במקום שהמערכת הבינלאומית תשמש את המדינות הדמוקרטיות נגד הדברים החשוכים של העולם, אנחנו רואים מצב הפוך. המערכת הבינלאומית משרתת את מי? את החשוכים ביותר נגד המדינות הדמוקרטיות. ואתה רואה את זה גם באקדמיה, ואתה רואה את התמיכה האדירה ב-BDS, ואתה רואה את התמיכה האדירה בחמאס, ואתה רואה כל כך הרבה פרופסורים מצטרפים לתועבה הזאת של תמיכה בחמאס והצדקות לחמאס. וזה מפחיד, משהו רע מאוד עובר על הזירה הבינלאומית. טוב, האורח שלי היום הוא עיתונאי ופרשן פוליטי ישראלי מהמוכרים בעולם. הוא כתב את רב המחר הבינלאומי תעשיית השקרים, הוא מופיע תכופות בערוצי תקשורת, מרצה באוניברסיטאות הבכירות בעולם, וכותב בכתבי עת בינלאומיים מובילים. בן דרור ימיני, מה שלומך? מקווים לימים טובים יותר. כן. נשמע מאוד בקולך שאתה כאוב, זה כבר עוד לפני שהמצלמות תפתחו, זה היה כזה ממש נוכח. למה לדעתך זו תקופה כל כך כואבת? תראה, אנחנו הרבה פעמים מדברים על המחדלים עד ה-7 באוקטובר. המחדלים שהביאו להתקפה הקשה ביותר מאז הקמת מדינת ישראל. אבל נדמה לי שהבעיה היא גם מה-7 באוקטובר. התחלנו עם איזושהי נקודת מוצא של חלק גדול מהעולם היה בעדנו, לא כל העולם, אבל חלק גדול מהעולם, בעקבות ההתקפה הרצחנית. אבל נדמה לי שמאז ועד היום עשינו את כל הטעויות האפשריות. כשאני אומר עשינו, אני מדבר על ההנהגה הישראלית. אז היינו עם קונספציה מוטעת לחלוטין עד ה-6 באוקטובר, עד ה-7 באוקטובר, וגם מאז אנחנו עם קונספציה מוטעת. כן, זה מה שכואב, ההבנה שההתפכחות. זה כואב מהסיבה הפשוטה, כאשר אתה נמצא בתוך קונספציה שגויה, כאשר אתה מסרב להבין את התמונה הגדולה, וזה מה שקורה, זה המצב. ואני אתן דוגמה על מה אני מדבר. זאת אומרת, כאילו מראש היה ברור שהאשראי המדיני של ישראל הוא מוגבל, כי כך הם הדברים, כי ישראל נמצאת תחת העין הבינלאומית, כי ההתייחסות לישראל היא שונה, כי העולם צבוע, ואנחנו צריכים לדעת שהעולם צבוע, ולקחת את זה גם בחשבון, כאשר אנחנו פועלים מול ארגוני הטרור. וכל הדברים האלה לא קרו. מה בעצם היה? יצאנו למבצע הכי מוצדק בעולם, כאשר לא הבנו שאותה אסטרטגיה שניהלנו, ואני מדבר על השבועות הראשונים, אבל מאז זה נמשך ולא נפסק, אסטרטגיית הפטיש, אני קורא לה. מה זה אסטרטגיית הפטיש? אתה בום, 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 וקרה לי הרבה מאוד פעמים, בעיקר בימים הראשונים, בשבועיים הראשונים, שאני מתראיין לערוצים זרים, חצי מסך. אני אומר את מה שיש לי לומר, ויש לי מה לומר, ומן הסתם עוד נדבר בהמשך. ועל חצי מסך רואים את הבניינים הקורסים בעזה. עכשיו, תמונה אחת שווה 1,000 מילים, וידאו של בניין קורס שנראה כמו בניין מגורים, שווה 1,000,000 מילים. זאת אומרת, אז עם כל הכבוד לכל הדוברים הטובים, ויש דוברים טובים של ישראל, יהודים, לא יהודים, ישראלים, לא ישראלים, אנחנו פשוט טיפלנו את עצמנו, פעם אחרי פעם, כאשר לא הבנו את הזירה הבינלאומית. מה זה אומר? איך לדעתך הפלנו את עצמנו? זאת אומרת... למשל, סתם כדוגמה, נעזוב את כל הטעויות שהיו עד ה-7 באוקטובר, אני מדבר עכשיו מה שקרה מאז. למשל, היינו צריכים להכריז, יש את הקהילה הבינלאומית, היא ביקשה מהחמאס א', ב', ג', שזה פחות או יותר, לצורך העניין, פירוז הרצועה, ושחרור החטופים, דבר שהיה עליו הסכמה בינלאומית, רחבה מאוד. למה לא אמרנו בעצם, אנחנו לא עושים שום דבר, אנחנו לא יורים, לא רוצים לראות אפילו ירייה אחת, אנא מלאו את התנאים של הקהילה הבינלאומית, לא רוצים לפגוע באף ילד, באף אישה, באף בניין, אנחנו רוצים פירוז ואנחנו רוצים את שחרור החטופים כולם. מה היה קורה? סביר מאוד להניח שהחמאס היה אומר לא, נכון? כן. זאת אומרת, יפה. אבל אז האשראי המדיני שלנו היה קופץ לגבהים אדירים.
לא עשינו את זה. עכשיו, היה אפשר לעשות את זה גם אחרי שבוע, גם אחרי שבועיים, גם... היו 1,001 הזדמנויות לעשות את זה. היה אפשר לעשות את זה כל הזמן, כל 10 ימים להכריז על הפסקת אש של 48 שעות. כן. והכדור בידיים שלכם, אנשי חמאס. אם אתם רוצים, ההרס יימשך, אבל שכל העולם ידע שההרס בגללכם. לא עשינו שום דבר מהדברים האלה. נכון. כלום, אפס. האם אבל... עכשיו, יש מצבים... אפשר למצוא הצדקות ללמה לא לעשות את זה. יש מצבים שהם ווין ווין. כן. מה שאני אומר עכשיו, ושכתבתי את זה כבר פחות או יותר מהיום הראשון, זה ווין ווין. זאת אומרת, לא היה לנו מה להפסיד. לא היה לנו מה להפסיד. אז מה, היו כמה אנשי ימין שהיו צועקים, מה, למה לא מכים אותם מיד? שיצעקו, יעברו יומיים. אולי זה לא כמה. בבקשה? אולי זה לא כמה אנשי ימין. צריך מנהיגות. לא כל דבר הוא סקר דעת קהל. לא כל דבר. המנהיגות אמורה לדעת את זה. נתניהו, הרי אמרנו, דיברנו, חשבנו עליו, שהוא התותח הגדול ביותר בזירה הבינלאומית, הבן אדם שיודע לענות, הבן אדם שיודע להתראיין. צר לי, אבל כישלון טוטלי. חד משמעית, זה ברור נראה לי לכולם. גם הכישלון של הצבא. גם בזירה הזאת. עכשיו, אנחנו זקוקים לזירה המדינית, כדי שהיא תסייע לנו בזירה הצבאית. כן. זאת אומרת, איפה אנחנו נמצאים היום? בלי שזה יקבל הרבה עדים, הרבה מאוד אוגודי עובדים בנמלי ים, הודיעו שהם לא מעמיסים סחורות לישראל. הודו, ידידה אדירה של ישראל. אתה ידעת מזה? זה פורסם אצלנו בארץ. אני פרסמתי, אגב, באחד המאמרים שלי. הם הכריזו על השבתה של כל הטענה של ציוד לחימה לישראל. כן. עכשיו זה קרה גם כן בברצלונה, זה קרה גם כן באיטליה. למה אנחנו מחכים, ריבונו? מה, אנחנו לא מבינים שיש בעיה? אין יום, שאין בו עוד חדשות רעות מדינית. כשאנחנו מדברים, אז רק השבוע התבשרנו על 3 דברים. על האיים המלדיבים, שהודיעו שאין כניסה לישראלים. צרפת, ידידה חשובה של ישראל, הודיעה שישראל לא יכולה להשתתף בתערוכת נשק בינלאומית, אחת מהחשובות ביותר בעולם. האו"ם הודיע על הכללת ישראל ברשימת המדינות שהורגות ילדים. כן. 3 דברים שכאילו אפשר להמשיך לזלזל בעולם. אנחנו אבל לא מבינים שעם הזלזול הזה, אנחנו נגיע לחרם בינלאומי על ישראל. אנחנו נגשים את כל הרצונות האיומים והנוראים של המתועבים באויבינו, ה-BDS. אוקיי, אז מלא דברים, כי כאילו אני שומע הרבה פה בפודקאסט מאנשים ממש את החשיבות של בעצם לא להתייחס למה שהדעה הבינלאומית. זאת אומרת, לא רק שזו תחושה בתוך הציבור מאוד רווחת, יש תזות מאחורי זה, ללמה זה ככה גם. אז האם אתה א' חושב שממש צריך להתעלם מהקולות האלה בתוך, זאת אומרת, להקשיב למה שקורות לנו מדינות העולם וארצות הברית בפרט? אי אפשר להתעלם. פשוט אי אפשר להתעלם, כי אנחנו יודעים כרגע על 2 צווי מעצר של ראש הממשלה ושר הביטחון. כן. אבל זה עלול להתפתח. כבר היום יש גורמים בעולם, גורמים אנטי-ישראלים, אנטישמים, אנטי-ציוניים, שאוספים חומרים. וקצינים בכירים ובכירים מאוד ייכנסו לרשימה. כן. וחיילים, תסלח לי שאני אומר את זה, אבל יש גם חיילים, חלק קטן מאוד מהחיילים, חיילים מטומטמים שמצלמים את עצמם בכל מיני דברים, ומעלים את זה לרשתות החברתיות. הם נכנסים לרשימות השחורות. כן. יום אחד מישהו ירדוף אותם. מה אתם עושים, ריבון? איפה אנחנו? איפה הפרקליטות הצבאית? איפה קצין חינוך? למה לא אומרים לחיילים האלה לפני שהם נכנסים לעזה, חבר'ה, הדין הבינלאומי זה לא משהו שהוא המלצה. עקרונות בסיסיים, אני לא רוצה שהם יעברו קורס בדין הבינלאומי, אבל להבין משהו. כל זה, אבל אני ממש מסכים, נראה לי גם הציבור יסכים, ויש הרבה דברים שזה, רק תחזיר אותי לצדק של ישראל במלחמה הזאת. האם לדעתך הוא קיים? בוודאי, בוודאי. זאת אומרת, אני בכל הרצאה שלי בעולם מציג את הדברים כפי שהם. החמאס, אומרים אצלנו שהחמאס זה אייסיס, דאעש. לא, להפך. אייסיס, דאעש הם החמאס. למה אני אומר את זה? כי החמאס הרבה לפני דאעש הכריז
א', על השמדת כל היהודים, ב', על כיבוש העולם, אנדלוסיה, וכאילו כל מיני התבטאויות של ראשי חמאס. אף פעם לא ניצלנו אותם. אף פעם לא הצגנו את הדברים. תקנו זמן מסך ב-CNN ותציגו את הדברים האלה. אייסיס למד את הדברים מהחמאס. בדיוק להפך. ומה זה אומר לך? מה זה אומר לי? כן. שיש פה איזשהו עיוורון ישראלי היום ונורא. שמה הוא... שהוא לא להביט בזירה הבינלאומית. פשוט לא להביט בזירה הבינלאומית ולא להבין שבעצם הזירה הבינלאומית תפגע בנו בזירה הצבאית. אבל אם יש הצדקה לישראל להיות מדינה ציונית במזרח התיכון, והאם יש לישראל הצדקה לצאת למלחמה נגד חמאס אחרי הפשעים בוודאי שיש, בוודאי שיש. על זה אין ויכוח בכלל. זהו, זה אנחנו מכילים על השיחה. אז ברגע שזה מוכל, מה צריך לעשות כשאומרים לך לעצור? זה בדיוק העניין, שאני רוצה לחזק את ישראל. כל מה שאני אומר עכשיו לא היה כדי להחליש את ישראל, לא בגלל שאני כל כך מתרשם מהטענות נגד ישראל, זה בדיוק להפך. אני אומר, אתם רוצים להיות חזקים על הקרקע? חזקו גם את הזרוע המדינית. כי הזרוע המדינית, בסופו של דבר, כמו שהרבה פעמים היא גרמה לכך שאנחנו נעצר באמצע. מה קרה בלבנון? מה קרה בעופרת יצוקה? מה קרה בצוק איתן? פעם אחרי פעם בעצם הקהילה הבינלאומית עצרה אותנו מהשלמת המשימה. עכשיו, עוד פעם, מה, אתם לא לומדים את הלקחים? מה, אתם לא רואים את הזירה הבינלאומית? נכון, אני עוסק בהרבה יותר. נכון, אני עוסק במה שקורה בקמפוסים, באקדמיה. גם כתבת את תעשיית השקרים ממש... כתבתי את תעשיית השקרים כבר לפני 10 שנים, הוא יצא במהדורות נוספות ומעודכנות יותר בכל מיני מדינות בעולם. רק השבוע הוא יצא בצ'כית, from all places, אבל זה אחרי שהוא יצא בעוד הרבה שפות, והוא עומד לצאת בעוד שפות. אבל... ריבונו של עולם, אני צריך לדעת את הדברים האלה? רק אני? איפה אתם? איפה משרד החוץ? איפה מישהו שיתפוס באוזן את המנהיגים ויגיד להם, אתם פוגעים בצבא, אתם פוגעים בביטחון כאשר אתם מתעלמים מהזירה הבינלאומית, אתם לא מחזקים את צה"ל. יש משהו במלחמה שמייצר רגשות נורא חזקים אצל שני הצדדים, והרגש הציבורי בישראל הוא רגש של... אנחנו נגד השטן. א', אנחנו נגד השטן. אז קשה לעשות... עכשיו, אנחנו נגד השטן. חמאס זה השטן, חמאס זה הדבר הקרוב ביותר לנאצים. העובדה שיש אקדמיה, והעובדה שיש קמפוסים, והעובדה שיש הפגנות, זה תעודת עניות לעולם החופשי. כן. תעודת עניות לעולם החופשי. זה שהוא מסרב לראות מי זה ומה זה החמאס, מי זה ומה זה הג'יהאד. אבל האם זה פותר אותנו מאחריות? אנחנו יודעים, ולכן לא אכפת לנו ממה שהעולם חושב. אכפת לנו, כי העולם הזה עוצר אותנו. כי העולם הזה והאווירה הבינלאומית, הם אלה שגורמים לעובדי נמלים, והם אלה שגורמים למזכ"ל האו"ם, והם אלה שגורמים לבתי הדין הבינלאומיים, להיות נגד ישראל. כן. אבל בסופו של דבר, אלה הגורמים שיעשרו אותנו. מה יקרה כשנגיע למצב ריבונו של העולם, שיש נשק שאנחנו מחכים לו, חלקי חילוף שצריכים להגיע מאיזשהו נמל ימי באיטליה, וזה לא מגיע. אבל זה לא מגיע בגלל שהפקרנו את הזירה הבינלאומית. עכשיו, מה זה האיוולת הזאת? מה, אני צריך לומר לכם את הדברים? דבר ראשון, בוא נגיד שכן. לדעתי, אני חושב שזה משהו שחשוב גם לשים פה על השיחה, שתעשיית הסקרים זה ספר שבעצם מראה את התעשייה של יצירת המותג הפרו-פלסטיני, זאת אומרת, האנטי-ישראלי, האנטי-ציוני, ואתה מבין, אתה מדבר מקרבו, זאת אומרת, אתה יודע, מבין אותו. אני יודע, כי אני עוקב אחרי הדברים האלה קצת יותר משני עשורים, אז ברור שאני מבין. זה לא שאני דורש מכל אחד להבין, אבל גורמים בצמרת המדינה, וזה לא עניין של שמאל או ימין. צמרת המדינה לא מבין, אני מבין שאוקיי, הימין הקיצוני זה לא מעניין אותו, והוא רוצה ראש בקיר, אוקיי. ראש בקיר אתה שובר את הראש, בסופו של דבר לא את הקיר. אבל יש הרבה מאוד גורמים, גם בימין, שמבינים את הדברים האלה. כן. איפה נתניהו? איפה נתניהו? איפה גלנט? אגב, האצבע המאשימה שלי היא גם לאנשים כמו בני גנץ גדי איזנקוט, איפה אתם? למה לא אמרתם את הדברים? הרי עד היום, פחות או יותר, אמרתם כן לכל דבר. אז יכול להיות שאתם כן פורשים מהממשלה, לא פורשים מהממשלה, זה פחות חשוב. אבל איפה הייתם עד עכשיו? למה לא השמעתם את הדברים האלה? ממי אתם מפחדים? אני יודע, מפחדים כי מי שאומר את הדבר הזה נחשב בטעות, לשמאלני.
כי הוא מתחשב בזירה הבינלאומית, אבל בלי להתחשב בזירה הבינלאומית, אנחנו פוגעים בזירה הצבאית, פוגעים בשטח, פוגעים בכלכלת החימושים שלנו. כן. הנה, יש כבר 40 חברי קונגרס בארצות הברית, שכולל ידידי ישראל בתוכם, שחתמו על מכתב לנשיא ארצות הברית לעצור את הנשק ההתקפי לישראל. אתם לא מבינים איפה אנחנו? מה, אין לכם שום דבר, לא מדליק אצלכם את הנוריות האדומות? לא. התשובה היא לא. אז אוקיי, אז כמה דברים. אחד, לגבי שאמרת שעלול להישמע כשמאלני, אני כן רוצה להגיד גם שהקהל פה אולי שומע, זה צובע לו את השיחה בגוונים האלה, ואני הייתי כן מבקש מכולם וגם מאיתנו, לעזוב אולי את הימין ושמאל הזה, זה בכלל לא שייך. בדיוק, תצאו מהקופסאות האלה. אגב, אני לא ימין ואני לא שמאל, יש דברים, אגב, גם אני לא ממש מזדהה. אני חושב שיש דברים, הרבה מאוד דברים שהימין צודק, ויש כאלה שקוראים לי ימין, וימין קיצוני אפילו, יש כאלה שקוראים לי שמאלני, בגלל שאני חושב שבדברים מסוימים השמאל צודק, אבל תעזבו את זה, תעזבו את החלוקה הזאת, אני מדבר על האינטרס הלאומי, הציוני, היהודי, על אלה אני מדבר. אני רוצה צבא חזק יותר, ומי שמתנגד לדברים שאמרתי עכשיו רוצה צבא חלש יותר, צבא שיוטל עליו חרם, צבא שה-BDS מתמודד נגדו. אני לא רוצה את הדברים האלה, אני לא רוצה לתת ניצחון ל-BDS. ה-BDS הוא אויב. אז האם אתה חושב שיש פה תזה שגויה, או שיש פה בורות? גם וגם. זה לא או, בהרבה מאוד דברים זה לא או ש. יש פה גם בורות, ויש פה גם תזה שגויה, וקונספציה. כן? הקונספציה השגויה. הקונספציה שאומרת, אנחנו חזקים, אני לא אפתח עכשיו תכתובות שהיו לי עם אנשים עם מקבלי החלטות. וכשאני מדבר איתך על מקבלי החלטות, מדבר איתך על הצמרת של הצמרת. ברור. איזו שחצנות בשבוע הראשון, איך הם ענו לי, לא, הפעם אנחנו הולכים עד הסוף, ואנחנו... חבר'ה, אני רוצה שתלכו עד הסוף, אני רוצה שתמוטטו את החמאס, אבל כדי לאפשר לנו את הדבר הזה, והמערכה היא לא פשוטה ולא קלה, ומי שחשב אחרת אין לו מושג על מה הוא מדבר, אבל כדי להיות חזקים הרבה יותר, צריכים להיות חזקים גם באגף המדיני. אז מה יזיק לכם אם תציעו הפסקת אש? תנו לחמאס להגיד את הלא, ואז ניכנס בה עם אמא שלהם. מה הבעיה? לא. שום דבר מהדברים האלה הם לא רצו לעשות. הקונספציה זה החוזק של צה"ל. עכשיו זה הרבה יותר חמור. למה? כי מראש, אמרתי, חבר'ה, זה לא הולך להיות קל. למה זה לא הולך להיות קל? אני לא כזה חכם, אני לא כזה אסטרטג, לא הייתי רמטכ"ל, אבל אני יודע מה קרה. לברית המועצות, זוכר שהייתה כזאת ישות, ברית המועצות באפגניסטן, מול המוג'הידין, מי ניצח? המוג'הידין. ארצות הברית מול הטליבן, מי ניצח? טליבן. וייטנאם, אותו דבר, כן. ולפני זה וייטנאם, ואנחנו, נדמה לנו שארצות הברית עקרה את דאעש. לא, דאעש פעיל מאוד בארצות הסייל, הורג, מחסל, רוצח, טובח, אבל הוא קיים. אתה אומר, אי אפשר לנצח את אלה שמתחבים בין אזרחים? אבל בואו נדע את הדברים האלה לא כדי להחליש את עצמנו, אלא כדי להבין שהמשימה שלנו הרבה יותר קשה, כי ארצות הברית פעלה בלי זירה בינלאומית עוינת. ברית המועצות פעלה בלי זירה בינלאומית עוינת. אגב, גם בצ'צ'ניה, רוסיה, שנות ה-90, שני סיבובים, הם לא הצליחו להביס את הצ'צ'נים. הרס איום ונורא. כן. הרס איום ונורא. הם עשרות, מאות אלפי הרוגים. הם הצליחו? לא, הם לא הצליחו. בסופו של דבר היה שם איזשהו שינוי פוליטי, שאפשר בעצם את השיתוף פעולה בין השלטון הנוכחי, קדירוב, אבא שלו, והשליט הנוכחי, עם רוסיה של פוטין. אבל לא בגלל שהם ניצחו אותם בשדה הקרב. אתה מתאר את החוסר יכולת לנצח גוף שמתחבא בין אזרחים? אני חושב שישראל כן יכולה. בניגוד לאחרים, אני אומר, אבל זה קשה. כל מה שאני רוצה לומר, זה קשה. אבל מכיוון שזה קשה, ומכיוון שהמערכה היא לא פשוטה, לא קלה, ולא מהירה, אני רוצה את חיזוק הצד הבינלאומי. אני רוצה להביך את החמאס. לא הצלחנו להביך אותם. אז תיקח אותי להאג. מה הסיפור הזה אומר לך עכשיו? כל הצווים שהוצאו נגד גלנט וביבי. אני אתחיל במקרו. במקרו, המערכת הבינלאומית הוקמה בעצם כדי שהעולם יהפוך לטוב יותר, שפחות ייפגעו אנשים חפים מפשע, כדי שיבוצעו פחות פשעי מלחמה. התוצאה היא במקרו היא הפוכה, זאת אומרת, כאילו מאז 49, ששם פחות או יותר הזירה הבינלאומית השתנתה, עם אמנת ז'נבה הרביעית וכו', המצב נהיה הרבה יותר גרוע, הרבה יותר חפים מפשע נהרגים,
עוד מעשי ג'נוסייד שהיו. במילים אחרות, הזירה הבינלאומית, המשפטית, בתי הדין הבינלאומיים, לא הצליחו למנוע שום דבר. האום לא הצליח למנוע שום דבר. אחת הסיבות, לא הסיבה היחידה, שהגופים האלה נשלטים על ידי רוב חשוך, על ידי מדינות לא דמוקרטיות. זה נכון לעצרת האום, זה נכון למועצת הביטחון, זה נכון למועצת זכויות האדם של האום, שמקבלת החלטות נגד ישראל מאשר נגד כל העולם ביחד. אנחנו יותר גרועים מסין וסודן וסומליה וקונגו ביחד. זה מטורף, זה לא הגיוני. לא על כל דבר צריך להגיד אנטישמיות, אבל האנטי-ציונות הזאת, האנטי-ישראליות הזאת, היא אנטישמיות לכל דבר בעניין. לא יכול להיות שאתה עושה באופן קבוע סינגלינג אאוט לישראל, והופך אותה למטורפת שבמדינות, לפושעת שבמדינות, משהו שם לא בסדר. עכשיו, מה קורה עכשיו? שוב, דרום אפריקה, בלחץ איראני, כנראה גם במימון איראני, יוצאת נגד ישראל. יוצאת נגד ישראל. מה אתם יוצאים נגד ישראל? זאת אומרת, כאילו, מה הסיפור, ריבונו של עולם, כאשר בעצם ישראל מתמודדת מול מה? מול האיום של הג'יהאד. הג'יהאד הוא לא רק סיפור שבין ישראל לבין חמאס. ג'יהאד זה איום על כל העולם. ג'יהאד זה איזשהו סרטן שפוגע במוסלמים. אגב, רוב הנפגעים של הג'יהאד הם מוסלמים. אבל הנה, במקום שהמערכת הבינלאומית תשמש את המדינות הדמוקרטיות נגד הדברים החשוכים של העולם, אנחנו רואים מצב הפוך. המערכת הבינלאומית משרתת את מי? את החשוכים ביותר נגד המדינות הדמוקרטיות. עכשיו, הוציאו צווי מעצר לראשי חמאס ולראשי ישראל. לא נכון. שמו אותם על ספסל אחד? לא נכון. כי על הספסל הזה אף פעם לא יהיו ראשי חמאס. מעניין את הסבתא שלהם. הסיפור של צווי מעצר, הרי הם לא הולכים לטייל, לא בהאג ולא בפריז ולא בלונדון. אז אין לזה שום משמעות. וואו, התובע של בית המשפט הבינלאומי הפלילי הוציא צווי מעצר לאנשי חמאס. את מי זה מעניין? מעניין אותם. הם נמצאים בתוך המנהרות, או שהם נעים בין קטר למוסקבה לבייג'ינג, לאיסטנבול ולאנקרה. אתה אומר, זה תירוץ כדי לשים את זה. עכשיו, זה... באף אחת מהמדינות שהם מבקרים בהם, בעשורים האחרונים, אף אחד לא הולך לעצור אותם. הם נמצאים בחצי הכדור החשוך. זה כולל אגב את טורקיה. הם נמצאים בחלק החשוך של העולם. זה מעניין אותם צווי מעצר. הם הולכים להישמע. אחת המדינות שבהן הם כן מבקרים, תעצור אותם? לא, אין שום סיכוי בעולם. במילים אחרות, צווי המעצר הוצאו רק נגד ישראל. אבל הנה הפרדוקס. הקמתם מנגנון בינלאומי שימנע פשעים, אבל הוא פועל נגד מי שיוצא נגד הפשעים. חמאס זה הארגון שהוא הדבר הקרוב ביותר לאידיאולוגיה הנאצית. הם מדברים על השמדה, השמדת יהודים. אגב, גם על השמדת נוצרים, אבל אף אחד לא רוצה לשים לב. בשידורים שלהם, בשידורים הרשמיים. תקשיבו ריבונו, תקשיבו למה שהם אומרים. לא. אבל אתה רואה, עכשיו זה לא רק... המערכת הבינלאומית, זה לא רק אותם מנגנונים שבהם יש רוב למדינות החשוכות, זה גם בשני בתי המשפט הבינלאומיים החשובים ביותר, ICC ו-ICJ, בית הדין לצדק ובית הדין הפלילי. ואתה רואה את זה גם בקמפוסים, ואתה רואה את זה גם באקדמיה, ואתה רואה את התמיכה האדירה ב-BDS, ואתה רואה את התמיכה האדירה בחמאס, ואתה רואה כל כך הרבה פרופסורים מצטרפים לתועבה הזאת של תמיכה בחמאס והצדקות לחמאס. וזה מפחיד, משהו רע מאוד עובר על הזירה הבינלאומית. אבל צריך להכיר בזה, צריך להבין את זה. עכשיו, חלק מזה, ואני חוזר פה לרשע שלנו, חלק מזה אי אפשר למנוע. זה אנשים שהקנאות שלהם, האנטישמיות שלהם, כל כך נעוצה בהם, ששום דבר לא ישנה, גם אם ישראל תכריז עכשיו שהיא... הופכת להולנד ונותנת אזרחות לכל הפלסטינים בשטחים. לא יעזור כלום. אבל חלק מהאנשים מסתכלים עלינו וחושבים שאנחנו הרשעים בחבורה. היינו יכולים למנוע חלק מזה, וחלק לא קטן מזה, מאותו קמפיין אנטי-ישראלי. היינו יכולים למנוע. כן. לא עשינו את זה.
אלה הטעויות שדיברנו עליהן בהתחלה. אז זה גם ממש מתחבר לספר, תעשיית השקרים, אתה ממש מתאר את איך שזה נוצר ומה קורה שם, כן. ואפשר, כאילו, זה דבר אחד שאומר לי המשפט בהאג, וגם ההתעצמות הזאת של האנטישמיות אולי בתוך כל הקמפוסים, וזה גם מרתק בפני עצמו, אבל מה זה אומר, מה ההשלכות שאתה רואה הבינלאומיות על הצווים עצמם לישראל, בהקשר תדמיתי ואיך מתקדמים מכאן, מה זה אומר? הנה. אותם אלה שיוצאים נגד ישראל, אומרים, מה זאת אומרת? אנחנו, זה שני בתי הדין החשובים ביותר בעולם. אומרים שישראל מבצעת פשעים. הנה, בתי הדין מבקשים להוציא צווי מעצר נגד ישראל. אז מה אתם באים אלינו בטענות? זאת אומרת, בוודאי שזה כמעט, זה הא תליא. זאת אומרת, בתי הדין מחזקים את הקמפיין האנטישמי, הקמפיין האנטישמי מחזק את האווירה שמאפשרת לבתי הדין להיות עוד יותר נגד ישראל. הבנתי. וזה לא ייגמר בגלנט ונתניהו. זה עלול להיגמר בהרבה מאוד קצינים, עלול להיגמר אם ישראל לא תעשה כמה דברים כדי להגן עליהם, והיא יכולה לעשות, ודיברנו עליהם, כן. כמו, כדוגמה, הפסקת אש, כמו העברת הנטל לחמאס. אם לא נעשה את הדברים האלה, אנחנו רק פוגעים בעצמנו, פוגעים בקצינים שלנו, פוגעים באלה שלוחמים למעננו. אז בואו נעשה את הדברים האלה כדי להגן על עצמנו, לא כדי לחזק את האויב, כדי להחליש את האויב. אתה רואה שבפועל יכול לקרות מה שנקרא שימוש בפועל, הוצאה לפועל של הצו? זה הולך לכיוון הזה. עכשיו, הייתה, כשאנחנו מדברים, בשבוע שבו אנחנו מדברים, הייתה הפצצה על בית ספר באונר"א. אז צה"ל יש לו את כל ההוכחות שבעצם אלה היו אנשי חמאס. אבל כל הכותרות בעולם מדברות על צה"ל הפציץ בית ספר והרג 42 אזרחים. לא נכון, אתם משקרים. אתם משקרים. עכשיו, עוד ועוד ועוד דברים כאלה גורמים לכך שבעצם ישראל היא הפושעת עלי אדמות. וזה רק מחזק את שני בתי הדין, כן. וגורם לכך שבעצם מצבנו בזירה הבינלאומית יהיה גרוע יותר. האם האיום הוא אמיתי? לגמרי אמיתי. לגמרי אמיתי. כמה אבל אתה מסכים עם הטענות? אפס. בוודאי שאני לא מסכים. זה שקרים, הכל שקרים. אגב, האם היו חיילי צה"ל שביצעו דברים שאסור לעשות? האם היו חריגות? התשובה היא כן. לא, יותר דווקא ביבי וגלנט. לא, אני מדבר על האם היו דברים שאסור היה לעשות אותם, שרק פגעו בנו? התשובה היא כן. האם זה פשעי מלחמה? אין עימות כן. שאין בו פשעי מלחמה. אין עימות, זאת אומרת, אני מדבר איתך עכשיו על האמריקאים ועל הבריטים ועל הקנדים. אני עוזב עכשיו את המדינות הערביות והאפריקאיות, אני מדבר רק על הצבאות המערביים. בוודאי שהיו, אבל יש את עקרון המשלימות. מה אומר עקרון המשלימות? שאם בתי המשפט, מערכת המשפט של אותה מדינה, מסוגלת לטפל בדברים, לבתי הדין הבינלאומיים אין מה להתערב. בעיקר בית הדין הפלילי. הבינלאומי. זה מה שאומר עקרון המשלימות. כן. עכשיו, האם ישראל עומדת בעקרון המשלימות? התשובה היא כן, חד משמעית. אבל מה קרה במקרה שלנו? התובע של בית הדין, קרים חן, של בית הדין הפלילי, היה אמור להגיע לישראל, הוא והצוות שלו. ובום, פתאום הם הודיעו שהם לא מגיעים. הם היו צריכים לשבת כאן עם הפרקליטות, ועם הפרקליטות הצבאית, ולדון בדברים, ולראות מה ישראל כן עושה נגד אותם מקרים שבהם היו חריגות שצריך לטפל בהן, שצריך לטפל בהן. אבל הם לא עשו את הדברים האלה. ואני שואל את עצמי, רגע, מה קרה? מה פתאום הם ביטלו את הטיסות שלהם לישראל בשנייה האחרונה, ובמקום להגיע לכאן ולדבר ולבדוק את עקרון המשלימות, מה פתאום יצאו עם ההודעה? האווירה הבינלאומית היא זאת שמאפשרת להם. האווירה הבינלאומית הכל כך עוינת לישראל. לא במקרה, בעניין הספציפי הזה, לא בכל דבר, בעניין הספציפי הזה, ארצות הברית התייצבה באופן טוטלי לצד ישראל. למה? כי אמר את הדברים בהודעה שפרסם מיד, אבל מיד, מזכיר המדינה האמריקאי, אנטוני בלינקן, פרסם הודעה שאומרת, סליחה, היית צריך להגיע לישראל. אתה נוהג עכשיו בישראל בדרך אחרת לחלוטין ממה שנהגת עם מדינות אחרות במצבים דומים. אתה הנוכל, קרים חן. אגב, ישראל תמכה במינוי שלו, כי היו פתוחים שהוא הרבה יותר טוב מהקודמת שלו, פאטו בן סודה, שאני אגב לא בטוח שהייתה עוינת ביותר לישראל, לא שאהבתי אותה, אבל
הוא מתגלה כנוכל. לא יכול להיות שאתה מודיע, אנחנו מגיעים לישראל כדי לבדוק, לגיטימי לחלוטין, ופתאום, בום, לא מגיע, ומוציא הודעה. אז היה מעשה נכלולי. אבל שוב, האווירה הבינלאומית מאפשרת את זה. תאר לעצמך ששבוע לפני זה היינו אנחנו מכריזים על הפסקת אש, חד צדדית, והחמאס כמובן היה אומר לו. האם האווירה הייתה כזאת שמאפשרת לו להוציא את הצווים האלה? אנחנו יודעים. התשובה היא כנראה שלא. נכון. כנראה שלא. אבל מה עם זה שבפועל, הרגע לפני, הגענו להאג מתוך שיחה על הכשלים של ההנהגה פה. נכון. כמה בפועל זה מתכתב, אולי זה בעצם איזושהי נורת הזרה. לא בכל דבר. תראה, זה לא צריך לעשות לנו... יש שכבה, יש פה כמה דברים. לא כל דבר, זה כאילו, זה לא... כשאנחנו מדברים על הזירה הבינלאומית, אז יש את אלה שהם אנטי-ישראלים, אנטישמים, שב7 באוקטובר בערב הצדיקו את החמאס. כל הסיפור של הדקולוניזציה בישראל היא מדינה קולוניאליסטית וכו', חבל על הזמן עכשיו, אבל הם לא הרוב. הם לא הרוב. אפילו במחנה האנטי-ישראלי הם לא הרוב. ויש את השכבה השנייה של עיתונות, למשל, שמסתכלת על מה שקורה, ומשדרת, וכשהיא משדרת, היא משדרת גם לא רק את הזוועות מעוטף עזה, לא רק את הזוועות, ושידרו את הזוועות משם, ויצאו נגד החמאס, אבל היא משדרת אחר כך גם כן את הבניינים ההרוסים, ואת הילדים שמוציאים מההריסות. דברים שאגב חסכנו מעצמנו ולא ראינו, אני לא בטוח שזה היה טוב שלא ראינו, כדי להבין את הזירה הבינלאומית. אבל גם את זה הם שידרו, ולאט לאט בעצם הקף נטטה נגד ישראל. אבל היינו יכולים לעשות את הדברים כדי למנוע הצטרפות של עוד הרבה מאוד אחרים, שכבות אחרות, לקמפיין האנטי-ישראלי. אבל לא עשינו את כל הדברים האלה. כן. והדבר היחידי שנותר בזירה הבינלאומית, זה ישראל היא זו שמבצעת פשעים. אז שכחו את זוועות ה7 באוקטובר, שכחו את השחיטה של ילדים, שכחו רצח משפחות שלמות, שכחו את האונס, הכל נשכח לאט לאט. לא הכל נשכח אולי, אתה יודע, אני מגזים. אבל לאט לאט זה ירד, ומה שעלה זה, וואו, מספרים מוגזמים, 37, 40 אלף הרוגים. לא היה ולא נברא. אנחנו יודעים היום שהמספרים שפרסם החמאס, משרד הבריאות של החמאס, שכולם הסתמכו עליו, אנחנו יודעים שזה שקרים. יש לפחות 4 מחקרים רציניים שמפרחים את הטענות האלה. ברמה העובדתית, ברמה המחקרית, ברמה הסטטיסטית, אבל כולם נתפסו לדבר הזה. כן. כולם נתפסו לדבר. כל כלי התקשורת. למה? כי ישראל בעצם לא הייתה בזירה. כן. אנחנו לא פרסמנו כלום. אבל כלום, אפס, בדיוק כמו אותו מחדל של בניינים שנהרסים. בלי לספר, זה היה מחסן טילים, בלי לספר, כאן הייתה מפקדה. בלי כל הדברים האלה, אתה רואה בניינים נהרסים, ואתה אומר, מה הם עושים, הישראלים האלה? מה הם עושים? היינו יכולים למנוע את כל הדברים האלה עם התנהלות קצת יותר חכמה. לא עשינו את כל הדברים האלה. אם אני לוקח זום אאוט טיפה, למה שאתה מתאר כתופעה יותר רחבה. זאת אומרת, יש פה את האנטישמיות אני לא נופל לי על סימון, אני לא מצליח להבין למה אנחנו בכותרות כל הזמן בכל העולם. תראה. למה כל כך מעניין מה שקורה. אני אספר לך סיפור מלפני כמה שנים, אבל לא רלוונטי גם להיום. אני שואל שהוא עיתונאי צרפתי. נפגש עם עיתונאים. שואל אותו, תגיד לי, למה אתה, זה היה בימים שבדארפור היה טבח, אגב, הטבח עוד פעם חוזר בחודשים האחרונים, למה אתה לא בדארפור? אז הוא אומר לי, אתה רוצה שנגיד לך את האמת או שנספר לך סיפורים? לא, תגיד לי את האמת, אני אומר לו, תקשיב טוב, הוא אומר לי, תקשיב טוב, באזור דארפור, אזור ענק אגב, הגדול פי כמה וכמה מישראל, באזור דארפור הוא אומר לי, אין מסעדות, אין בתי מלון, אין שום דבר. כאן, הוא אומר לי, כאן, א', הכניסה החופשית. מי ייתן לי בכלל להיכנס לדארפור? נגיד אבל שאין שם כלום. כאן, הוא אומר, אני מסקר איזושהי הפגנה אנטי-ישראלית, כאילו שאני בשדה קרב, כי למה? כי שרפו כמה צמיגים, ושמעו כמה יריות ברקע. 5 דקות אחרי זה, אני נמצא באמריקן קולוני, בית מלון בירושלים, מרכז ידוע של הרבה מאוד עיתונאים זרים. חיים משוגעים, 5 כוכבים, אז אני 20 דקות ביום נמצא באזור של מהומות, ורוב היום אני בעצם חי ברמת חיים מערבית לחלוטין. כן. אז תגיד לי, מה, אני השתגעתי לחפש את עצמי בדארפור? אז זה נוחות, כאילו. ישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה שנמצאת בעימות, ואז הכל פתוח. אבל בשום מקום
אבל בשום מקום אחר בעולם אין את התנאים האלה. בשום מקום, בשום עמוד. זאת אומרת, כאילו, כמה צילומים ראית מדארפור? תגיד לי, אתה? עכשיו בטח שלא. לא, בשני העשורים האחרונים. היה סבב שיצא בו קצת זה, לא? שום דבר, קרוב לאפס. כן. קרוב לאפס. כמה ראית מהסיפור של האתניק לינזינג, התיאור האתני שעשתה מין אמר במוסלמים שלה? כלום. קרוב לאפס. כן. תימן עכשיו. קרוב לאפס. כן. כל המקומות שבהם יש באמת הרג. כמה יש מהסייל? כי דאעש פועל עכשיו, אייסיס פועלים עכשיו באזור הסייל. כמה אנחנו רואים? עשרות אלפי הרוגים בשנה. ואתה מסביר את זה בנוחות של בפועל אנשי התקשורת שרוצים לדבר? אין תקשורת. אנחנו יודעים, בדרך כלל אחרי 4-5 ימים נודע שהם טבחו באיזה כפר פה ובאיזה כפר שם. לא הכל אנחנו יודעים. לא הכל אנחנו יודעים. עכשיו, זאת אומרת, המקום היחידי שבו כולם יודעים, כי על כל חייל היום, אפילו בעזה, יש 5 מצלמות, כי מי שאין לו קלצ'ניקוב או RPG, יש לו מצלמה הכי פשוטה, הכי פשוטה, זאת אומרת, מצלמה של טלפון, ואתה רואה הכל ויודע הכל. אין את זה בשום מקום אחר בעולם. זאת אומרת, כאילו, יש גם סיבות כביכול אובייקטיביות. ישראל היא דמוקרטיה, ישראל מאפשרת לדברים האלה, וגם כשהיא לא מאפשרת, אין צורך בעיתונאים זרים שייכנסו לעזה, יש את המקומיים שמצלמים כל דבר. ויודעים הכל, ורואים הכל, ואנחנו גם, ויש חיילים שגם עושים דברים שאני לא רוצה שהם יעשו. אז אנחנו צודקים. אנחנו צודקים, אבל מה שמראים בעולם זה את 2% של חיילים, ואני מתאר לעצמי שיש בין 1% ל2% של חיילים, שעושים גם דברים שלא צריך לעשות, להרוס בית סתם, או לפגוע באנשים שלא בטוח בכלל שהם לוחמים. האם זה קורה? כן, זה קורה. אתה לא חושב אבל שיש פה אולי משהו טיפה יותר, בוא נגיד, רוחני אפילו, שהסתכלות אל עבר היהודים תמיד, יש פה גם רף גבוה של סטנדרטים יותר משאר המדינות. חד משמעית. אנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו להיות לא סודן ולא מיינמר, ולסגור את הגבולות, כי אז זה לא יהיה אנחנו. אנחנו משלמים מחיר אדיר על היותנו דמוקרטיה. אנחנו משלמים מחיר אדיר על הדאבל סטנדרט, על הצביעות הבינלאומית. אלינו מתייחסים אחרת. עכשיו, זה לא טוב, אני לא אוהב את זה, אני יוצא נגד זה, אני רק אומר, דבר היחידי שאני אומר בהקשר הזה, אתם שם למעלה, חייבים להבין שזה חלק מהמשחק, ולהתנהג בהתאם. לא לרקוד לפי החליל הבינלאומי, אבל כרגע לא רק שלא רוקדים לפי החליל הבינלאומי, לפי מה אנחנו רוקדים? לפי החליל של איראן והחמאס. מה הם רוצים, איראן והחמאס? שנשקע עוד יותר בבוץ, הם לא רוצים להפסיק את המלחמה הזאת. ומה אנחנו עושים? עושים בדיוק את מה שהם רוצים. את זה אני אשמח שטיפה תפרט לי. וגם מה קורה עכשיו? מה צריך גם לעשות כקונטרה? מה קורה עכשיו? איראן מסרבת לכל ההצעות. היא אומרת, אנחנו רוצים את ההמשך. עכשיו, אני מבין למה הם רוצים. כי כל יום, כמו שאמרנו ופירטנו, כל יום יש עוד משהו נגד ישראל. כן. בזירה הבינלאומית. אבל מה למה שהם יפסיקו את זה? הם צריכים להיות מטומטמים עכשיו. האם אכפת להם אם נהרוג 50 או 500 כל יום? לא מעניין אותם. מה שמעניין אותם זה שישראל מובסת. אנחנו חיים במערכת ערכית אחרת. לנו נדמה שאם אנחנו פגענו בהם בצורה אנושה, אז וואו, ניצחנו. לא, הניצחון שלהם הוא הניצחון באותה זירה שאני מדבר עליה, הזירה הבינלאומית. השפל המדיני של ישראל הוא ניצחון שלהם. אז הם מסתכלים עלינו ואומרים, אנחנו מבסים את ישראל, כי בזירה הבינלאומית זה נכון. הם מצליחים להביס את ישראל. ההפגנות בקמפוסים הן נגד ישראל. הזירה הבינלאומית היא נגד ישראל. אומר חמינאי, בנאום לרגל 35 שנים לפטירתו של חומייני, אומר, אנחנו יצאנו למתקפה הזאת, זה בכלל הוא חלק מהעניין, יצאנו למתקפה הזאת בעיתוי הנוכחי, כדי להכשיל את המגה דיל עם ארצות הברית, ההסכם ההגנה בין סעודיה לארצות הברית, ואת הנורמליזציה עם ישראל. כל הנורמליזציה. המטרה שהוא בינתיים לא הצליח להשיג אותה, זה לערער את היחסים בין ישראל למרוקו, בחריין, איחוד האמירויות. את זה הם לא הצליחו. אבל הם כן הצליחו למנוע בינתיים לפחות את הנורמליזציה עם סעודיה. זו הייתה המטרה. הם כן הצליחו להכניס, לתקוע את ישראל בשפל הגדול ביותר ברמה הבינלאומית. הם הצליחו לגרום לכך שכל כך הרבה מדברים על
היא הצדקה לעצם קיומה של מדינת ישראל. זה לא היה לפני זה. אז יש להם פה הצלחות אדירות. הצלחות אדירות, הם לא רוצים להפסיק אותן. כל יום שעובר, יש עוד ניצחון. הנה, מנינו כבר 3 ניצחונות בשבוע אחד. אבל יש עוד. יש עוד. עוד חרם קטן פה, ועוד חרם קטן שם, ועוד... לא את הכל אנחנו סוקרים. אפילו אני, שעוקב אחרי הדברים האלה, להגיד לך שאני יודע הכל, לא, אני לא יודע הכל. יש כל מיני דברים קטנים שקורים, ואנחנו לא יודעים, אבל זה עוד תבוסות קטנות לישראל. כן, שזה כזה אדוות, זה מייצר עוד ועוד זה. אבל גם, מה אז צריך לעשות? זאת אומרת, איך אנחנו כן מחזקים כתגובה למה שקורה? אמרת קודם כל על הפסקת אש מיידית, והסכם כלשהו בשביל להביא, אוקיי, א' עם מי? לא, גם אם לא יצא מזה הסכם, גם אם לא יראו שהם אז לא... לפחות... החמאס יהיה בצד הגרוע. כן. זאת אומרת, כאילו, עכשיו, החמאס נמצא בין איראן לבין מצרים וקטר, מתוך אמונה שלמרות שקטר היא אויבת, והיא האחים המוסלמים, והיא המארחת של החמאס, למרות זאת לקטר כרגע, בגלל לחץ אמריקאי, יש לה אינטרס כן להוציא לפועל עסקה. אבל בין מצרים וקטר לבין איראן, החמאס בוחר איראן. כדי שהמצב ישתנה, אנחנו צריכים את הפסקת האש הזאת, כדי לחזק את הציר של מצרים וארצות הברית בלחץ על החמאס. כרגע אין לנו את זה, כי אנחנו עושים את כל הטעויות האפשריות. כן, הטענות לזכות ההפסקת אש שאני מבין לגמרי. פשוט, מה קורה מיד שיש לך עכשיו את המשך החזיתות בצפון, ואיראן, אתה נגעת אתה באיראן, וזה בסוף מלחמה עם איראן. תראה, אנחנו עלולים להיכנס, זו שאלה מצוינת, כי אנחנו עלולים להיכנס עכשיו לעוד חזית מול מה זה עלולים? הלך הצפון כבר. לא. כאילו, לשדרג. כן, לא, אבל הצפון אבל כבר נחטף. כן, אבל אנחנו עלולים להיכנס למלחמה כוללת עם חיזבאללה, שזו מלחמה עם לבנון, שזה כנראה שלא תהיה ברירה, ואם יתממש האיום הישראלי, אז גם כן הרס תשתיות, ואז נגד מי תהיה הביקורת? אני שואל אותך. ואני שואל כל צופה וצופה, נגד מי תהיה הביקורת? נגד החיזבאללה או נגד ישראל? בעולם? כן. אני מקווה שחיזבאללה. כן, אבל ברגע שיראו שם תחנות כוח מתמוטטות ובתי חולים שאין להם חשמל, נגד מי תהיה הביקורת? כן, ברור שנגד ישראל. כן, אז זאת אומרת, גם כשאנחנו צודקים, וגם כשאנחנו מדברים על, שוב, עוד ארגון טרור, שלוחה, פרוקסי של איראן, בסופו של דבר הביקורת תהיה נגד ישראל. אבל יש לך פה 600, אני לא יודע כמה, נראה לי המספר הוא פחות או יותר 600,000 חיילים של חיזבאללה למול המיליציה שיש לנו, שהיא כבר ממש לא נראית כזאת גדולה. זאת אומרת, מלחמה עומדת לקרות, זה מה שנראה לפחות. מתישהו, 30 שנה. יכול להיות. מתישהו. יש תרחיש שלו? יכול להיות, יש תרחיש שלו. יכול להיות שזה יקרה, אבל אני רוצה שנהיה חזקים גם בזירה הבינלאומית. ברור, אני מבין. גם בזירה בין... אגב, גם שם, ההצעה מאוד פשוטה. חבר'ה, יש את הצעה, את 1701, יש הסכם, אגב, יש טיוטת הסכם מוכנה בין לבנון לישראל. אם אתם ממשיכים, אנחנו מחסלים את התשתיות בלבנון, כי אין לנו ברירה. כן. כי אתם לא משאירים לנו ברירה. אבל בואו נעשה את הדברים שיחזקו אותנו ברמה הבינלאומית. כרגע אנחנו לא עושים שום דבר מהדברים האלה. לא בזירה מול עזה, לא בזירה מול לבנון. כן. אנחנו כן יכולים... אגב, שתי הזירות משפיעות אחת על השנייה. ברור. כי מה תהיה הצדקה של חיזבאללה להמשיך לירות עלינו, ברגע שאנחנו אומרים, אנחנו יוזמים הפסקת אש חד צדדית ברצועה. מה תהיה הצדקה של החיזבאללה? לא תהיה. אבל... ואז ההצדקה לישראל תעלה. עכשיו, אנחנו צריכים הרבה פעמים, לא את כל הזירה הבינלאומית. אנחנו צריכים את הבית הלבן, צריכים את הקונגרס. אפשר להשיג אותם. לא את כולם. את האנטישמים הרגילים אי אפשר לשכנע. פשוט דבר אחד שאני חושב עליו בהקשר של הזירות הבינלאומיות וההיתרים שצריך לקבל בשביל לצאת למלחמות, מה שאתה גם אומר שהחיזבאללה, אני לא בטוח שהם קשובים לדבר הזה, אבל בן גוריון בזמנו וחלוצים שהקימו את מדינת ישראל לא בהכרח היו מקשיבים ללחצים בינלאומיים בשביל לעשות... הקשיבו. אנחנו כולנו רגילים לומר שמום. של בן גוריון. לא נכון, לא דובים ולא יער. לא ולא שמום. ברגע שארצות הברית לחצה עליו, אז מיד לאחר מלחמת סיני, 56, כן. אז הוא קיפל את הזנב ויצא. אבל ב-48 הוא הלך בנגד. שנייה. ב-37, אני אלך עוד יותר אחורה, ב-37, כשהייתה הצעה של ועדת פיל על חלוקה למיני מדינה יהודית מול
מה שהוקצב למדינה הערבית, בן גוריון אמר כן. ב-47 הוא אמר כן, בהצעת החלוקה. הוא תמיד אמר כן, הוא תמיד ידע לומר כן. אז כל הסיפור שהוא לא התחשב בזירה הבינלאומית פשוט לא נכון. לא נכון. פשוט לא נכון. הוא לא רק שהתחשב, אלא התחשב מאוד בזירה הבינלאומית. שמעת את הדברים שבריק אומר? האלוף במילואים. יצחק בריק. יצחק בריק, כן. הוא היה פה, והוא אומר שהוא פשוט מראה את הכישלון הנוראי שצה"ל עכשיו חווה בכל החזיתות. והוא אומר, בואו נחזור אחורה, ונעשה התאקלמות מחדש. אף אחד לא עושה את זה. אני לא יודע מתי הדברים האלה ישודרו, אבל אני יודע שבמאמר שפרסמתי היום, ולא פעם ראשונה, שזאת הכותרת של המאמר, ובצדק זאת הכותרת, הפסקת אש עכשיו, חד צדדית, מצד ישראל. זה מה שאני אומר. אתה מדבר על הפסד המלחמה. לא. אני אומר דווקא כדי לחזק את עצמנו. יש כרגע הצעה בינלאומית, רוב הסיכויים שהחמאס יסרב לה, כי איראן מסרבת, וברגע שאיראן מסרבת, החמאס בין מצרים וקטר לבין איראן, הוא שומע, מקשיב, מציית יותר לאיראן. כן. הלוואי שזה ישתנה, יכול להיות שזה ישתנה. כרגע, אבל הציות הוא לאיראן. עכשיו, בוא נקיים את החלק שלנו, ונכריז על הפסקת אש חד צדדית. בין כה וכה, עכשיו אנחנו לא בדיוק, מספיק, תפסנו כבר את כל ציר פילדלפי. בוא נכריז עכשיו על הפסקת אש. עכשיו אנחנו, לא לצאת, אני לא אומר לצאת, אני לא מקבל אגב, אני מכיר את התיאוריות של בריק, הוא מעניין, צריך לשמוע אותו, צריך להכניס אותו לתוך התחשיב הכללי. הוא בחלק מהדברים טעה, בחלק מהדברים צדק, אבל בוא נכריז אנחנו על הפסקת אש. עכשיו. זה לא הפסד? כאילו, לא. הגדרתית בעולם, זה לא נראה כמו הפסד? בוא נעצור את השקיעה של ישראל. הנה, אמרנו, כל יום או יומיים יש עוד מפלה קשה לישראל בזירה הבינלאומית, שזה משפיע על הזירה הצבאית. אז בוא נעצור את זה. אבל בוא נעצור את זה. בוא נעצור את זה כדי, אם אין ברירה, וכנראה שהחמאס יגיד לא, אז בוא נחזור לזירה הבינלאומית הרבה יותר מחוזקים, וגם לזירה הצבאית. הנה, נתנו את חלקנו. הנה, עצרנו את הלחימה, הנה, אנחנו אומרים, חבר'ה, בואו נממש את מה שהקהילה הבינלאומית דרשה מהחמאס. כן. פירוז הרצועה, שחרור כל החטופים. בואו נעשה את הצעד מצידנו, כדי לחזק את עצמנו, לא כדי להחליש את עצמנו, לא מכיוון שאנחנו מרימים ידיים. אבל בואו נעשה את הדברים האלה, לא ששדה הקרב כל כך זקוק להם, אנחנו זקוקים להם, הזירה הבינלאומית זקוקה להם. אני רק... יש לנו בעצם, כל הדברים שאתה אומר, אני חושב שהם שוליים לצד ההנהגה. שאני מנסה להבין, אני שומע פה הרבה אנשים שמגיעים וגורמים לי להבין, שההנהגה אין לה שום אינטרס להקשיב לך כרגע, כי אתה אומר משהו שפוגע בחוזק שלה האישי. אני חושב שגם אם ההנהגה, נניח שיאמצו את ההצעות שלי, ולא מאמצים אותן כמובן, נניח שיאמצו את ההצעות, אז תהיה ביקורת של יומיים שלושה. אבל אני חושב שאנשים יבינו. לא, אבל למה שהם בפועל יעשו את זה? הם בני אדם עצמם. כי זה טוב לישראל. אני מצפה מהם, לא שהם יעשו מה שטוב להנהגה, אני מצפה מההנהגה שתעשה מה שטוב לישראל, מה שטוב לצה"ל, מה שיהפוך אותנו לחזקים יותר. מה שהם עושים עכשיו הופך אותנו להרבה יותר חלשים. כן, אני מסכים. אני גם אומר, אבל במקביל, שאני לא רואה אותם עושים דברים כאלה. אגב, למען הסר ספקות, אני יודע שאין רוב לדעה שלי, אבל זה לא, אני לא פועל, כשאני מביע את העמדות שלי, אני לא מביע אותן לפי רוב ומיעוט. אני חושב שהרבה מאוד פעמים אנחנו צריכים הנהגה שתקבל החלטות, גם אם הן קשות, גם אם הן לא פופולריות, אבל זה מה שנכון לישראל, זה מה שנכון לאינטרס הלאומי. אז תקבלו את ההחלטות, אתם יודעים את זה. לא כולם, אני לא מצפה מכולם שיבינו את הזירה הבינלאומית. לא מצפה, לא, זה גם לא משהו שמעסיק אותנו ביום-יום, אנחנו הרבה יותר עם הזירות הפנימיות והפוליטיות והוויכוחים האלה והוויכוחים האחרים. אבל אתם בהנהגה כן אמורים להבין את העניין. במכלול הגדול של הוקטורים שפועלים על הפסד וניצחון, אתם צריכים להבין את הדברים האלה. ואם אתם לא מסוגלים לומר לעם, תשמעו, חייבים לקחת בחשבון את הזירה הבינלאומית, ולכן אנחנו פועלים כדי לחזק את ישראל, כדי לחזק את ישראל, ואני חוזר פעם נוספת, כדי לחזק את ישראל. אם אתם לא מבינים את הדברים האלה, אתם בבעיה. עכשיו, סתם בואו ניקח את הדוגמה של ההצעה של ביידן, נתניהו, ישראל. ביידן כן הציג את ההצעה של ישראל, לא את כל הפרטים. מה הבעיה הייתה של ראש הממשלה לומר, כן, זאת ההצעה, נכון, יש עוד פרטים נשיא ארצות הברית לא פירט, שמשרתים את האינטרסים, אולי היה מסוגל להגיד את הדבר הזה.
אפילו את הדבר הפשוט הזאת. אז הנה, בא איתמר בן גביר ואומר, אני רוצה לראות את הטיוטה. אתה יודע מה? 1 ל-1,000 מקרים, אפילו איתמר בן גביר צודק. והוא צודק, הוא רוצה לראות את הטיוטה. ראש הממשלה לא נתן לו לראות אותה. למה הוא לא נתן לו? מה, אתה פחדן? אתה מנהיג? זה יפיל את הממשלה. אתה, כאילו, סליחה, לראות את הטיוטה אתה לא נותן לו? איפה המנהיגות שלך, ריבונות? אני ראש הממשלה, זו החלטה של קבינט המלחמה, כי אנחנו משקללים הרבה מאוד דברים, כן. ומצאנו לנכון שאין ברירה אלא להציג את ההצעה הישראלית הזאת לשחרור החטופים. הרבה פה... הוא לא מסוגל לומר את הדברים לעם, וגם כמובן לא לבן גביר. כן, הרבה פה בתגובות אני מקבל ביקורת על זה שאני אומר הרבה ביקורת על ביבי, ואני כן חושב שיותר ויותר, גם מכל שיחה שאני מקיים, שיש פה באמת מקרה שהוא קיצוני, בהקשר של החוסר רצון בהצלחת המדינה. זאת אומרת, יש פה יותר רצון אישי, וזה בא לידי ביטוי בכל כך הרבה היבטים, וזה נשמע בתוך הדברים שאתה אומר. אתה מציג פה דילמה איומה ונוראה, כי דילמה, אנחנו כאזרחים אמורים להבין שגם אם אנחנו לא מקבלים את ההחלטות של ההנהגה, היא פועלת לטובת המדינה, הם פועלים לטובת המדינה. למה? כי הם מבינים דברים והם יודעים דברים שאנחנו אולי לא יודעים. ואני מודה שהסיפור של בנימין נתניהו מציב את כולנו בפני בעיה, כי הוא מקבל כל כך הרבה החלטות שגויות, לא נכונות, שאתה אומר, מה הוא עושה, ריבונו? מה הוא עושה? מה, הוא לא מבין, הוא לא יודע? מה שחשוב לי זה המדינה. כן. לא שום כיסא ולא שום דבר. אגב, אני חושב שאם הוא יעשה משהו שטוב יותר למדינה, הוא יהיה יותר חזק גם פוליטית. אבל כרגע, אתה רואה את תהליך קבלת ההחלטות. עכשיו, אתה אומר, הוא לא פועל למען האינטרסים של ישראל, וזה מטריד וזה מדאיג, ואתה אומר, אולי הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. אבל לא, הרי כל יום שעובר, אנחנו כבר ב8 חודשים, ריבונו של העולם. כל יום שעובר, הופך את מצבה של ישראל לגרוע יותר. עכשיו, זה לא דברים שאנחנו אומרים עכשיו, אלה דברים שאנחנו אומרים בשבוע הראשון, ובשבוע השני, ובחודש השני, ובחודש השלישי, ובחודש הרביעי. אתה טועה, אתה טועה, אתה טועה, אתה טועה. והוא הולך בדרך שלו, שמובילה את ישראל מדחי לדחי. כן. אז אני רוצה את ישראל חזקה, אני, אתה יודע מה, אני ציוני, לאומן, פשיסט, אוקיי? לצורך העניין, יש כאלה שטוענים את הטענה הזאת נגדי. גם את זה אני שומע. אני רוצה רק את טובת המדינה, וטובת צה"ל, וטובת החיילים, ורוצה מדינה יהודית חזקה. והוא עושה את הכל כדי שזה לא יקרה, וזה מטריד אותי. וזה מטריד אותי, תסלח לי שאני אומר, זה מטריף אותי. מה קורה לך, ריבונו של... מה, אתה לא יודע? אתה לא יודע שכל מה שאתה עושה עכשיו... בדברים האלה שאני מדבר איתך, תהליכי קבלת ההחלטות, 1,001 פעמים היית יכול לקבל החלטות קצת יותר טובות. למה היה דשדוש של 4 חודשים? למה לא עשינו את ציר פילדלפי בהתחלה? דברים שכאילו ברמה האסטרטגית, אתה לא צריך להיות רמטכ"ל כדי להבין שהיה חיוני לעשות את זה בהתחלה. הוא לא עשה שום דבר מהדברים האלה. כלום, אפס. כן. הוא כל הזמן פועל לפי, הוא מקבל החלטה, הולך לחדר, אולי שומע שם, אין לי מושג את מי, את בן גביר או את שרה נתניהו, וחוזר לחדר ואומר דברים אחרים. כן. סליחה? ככה מקבלים החלטות על פי לחצים כאלה ואחרים? של פוליטיקאים קטנים כאלה ואחרים? אז זה לא, רגע, אל תבין אותי לא נכון. אני לא חושב שאנחנו צריכים להגיד אמן לכל הוראה מהבית הלבן, אבל אנחנו כן יכולים, עם טענות נכונות, לשבת מול האמריקאים ולומר, א', ב', ג', אנחנו מצידנו עשינו הכל, כן. ואם אין ברירה, אז אנחנו יוצאים גם למלחמה. כן, אתה אומר, זה שחמט שאפשר לשחק אותו נכון. אבל בדיוק, אפשר, זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות הרבה יותר, כדי שגם האמריקאים לא יעזבו אותנו. כן. הם לא עזבו אותנו. אבל אנחנו רואים שיש סדקים. כמה חשוב לשמר את המערכת היחסים הזאת, ספציפית עם ארצות הברית? סליחה, לישראל אין חימושים. בלי הרכבת האווירית של ארצות הברית, בשבועות הראשונים למלחמה, לא כדאי שאפילו נדבר על איפה היינו עלולים להיות.
כן, כל מי שאומר שצריך לא להקשיב לביידן. ההבלים האלה של אנחנו מזלזלים בארצות הברית. פנטזיות. נו באמת. כן. מי שלא מבין את המערכה הזאת, ומי שלא מבין שאנחנו כל כך תלויים בארצות הברית, לא מבין שום דבר. אולי זאת הבעיה, התלות. תראה, התלות הזאת התפתחה במשך שנים. יש גם שיתופי פעולה, אגב, שארצות הברית מרוויחה מהם. למשל, את האיירון דום פיתחנו ביחד. כן. עם ארצות הברית. יורם מטינגר, דוקטור לכזה, אני לא סגור בדיוק למה הוא דוקטור, אבל הוא דיבר פה על היחסים עם ארצות הברית, הוא היה בעבר בשגרירות, הוא היה ציר בשגרירות. נכון, אני יודע. והוא דיבר פה, הוא הגדיר את זה כמעבדת קרב, מעבדה בתנאי קרב של ארצות הברית. זה ישראל. א', יש להם את המעבדות שלהם, הרי הם ניהלו בעשורים האחרונים מלחמות באפגניסטן, בחלקים מפקיסטן, בעיראק, בסוריה. זה לא שהם היו זקוקים דווקא לסיפור הישראלי, אבל כן, בהרבה מאוד מובנים, אנחנו לצורך העניין סוג של מעבדה מבחינתם. כן. אבל אנחנו צריכים לשמור אותם לצידנו. אנחנו לא יכולים בלעדי ארצות הברית. כל מי שאומר משהו אחר פשוט לא מבין את כל כלכלת המלחמה, כלכלת החימושים ואת שיתופי הפעולה בין ישראל לארצות הברית. כן, מלא אנשים אומרים את זה. פה בפודקאסט הגיעו לי אנשים ואמרו לא מעט שצריך לעזוב את המערכת היחסים הזאת, והיא מחלישה אותנו, כן. אווילות מוחלטת, לומר שצריכים להיפרד מארצות הברית. פשוט... לא, טוב, אני צריך להגיד את זה. לא מעשי, אני גם לאט לאט. לא בעשורים הקרובים, אני לא רואה בדיוק איך... בלי ארצות הברית, מצבנו הגרוע בזירה הבינלאומית, היינו עוברים משפל לתהום. לא כדאי. כן. אנחנו בשפל, אין צורך לעבור לתהום. מסכים. טוב, אנחנו כאילו מתקרבים, אנחנו עוד שנייה בכזה 5. איך אתה כאילו, יש לך עוד משהו שאתה היית רוצה שניגע בו שלא נגענו? אנחנו צריכים להיות גם צודקים, זה חשוב מאוד להיות צודקים, אבל גם חכמים. ואנחנו צודקים, אנחנו מאוד, עם ההנהגה הנוכחית, מאוד מאוד לא חכמים, וכל מה שאמרתי, אמרתי אך ורק כדי שישראל תהיה חזקה יותר בהתמודדות שלה מול הזירה האדירה שיש לנו, שזאת לא זירה אחת, אלא הרבה מאוד זירות. ראש הנחש היה ונותר איראן. איראן זאת אובססיה. אני חושב שאנחנו שוקעים בבוץ עם עזה, בביצה התובענית הזאת, כי זה האינטרס של החמאס ושל איראן בעיקר. צריכים קצת לעשות איזשהו סוג של סטופ, כדי להתמודד עם הזירה האמיתית. ישראל צריכה, הנה עכשיו אני נשמע ימני, פשיסט לאומני, ישראל צריכה לעשות כל מאמץ כדי להתכונן לזירה האמיתית, כדי לתת מכה הרבה יותר קשה מול האיום האיראני. זה הרבה יותר חשוב, וזה שאנחנו לא עושים את זה, זה פשוט עלול להיות אסון היסטורי. בסדר גמור. טוב, תודה רבה. תודה רבה.